מה שלח פה. וואו. ערב טוב. ערב טוב. איזה חתיכת ניגון. לרדת מעולם הניגון לעולם הדיבור, זה תמיד קשה, אבל בטח מכזה ניגון. אולי נגיד, כשאדמור הזקן היום יושב בכלא ובאים להוציא אותו מעטה, הוא אומר תהילים. הוא מגיע למילים האלה, פדה בשלום נפשי, ואז נפשו נפדית בשלום, והחסידות נפדית בשלום, ואני אבטח בך. אז המילים האלה, זה הטיימינג הכי מדויק לשיר אותם. טוב, סיוון, דיברנו קצת על שליחות פה. את יודעת, בכינוס השליחות העולמי יש כזה רול קול שאומרים, השליחה מפה, השליחים משם. פספסו שם את השליחה לתקשורת. וואו. זה אחת המחמאות העמותות שקיבלתי, קטונתי. תודה רבה. התפקיד שלך זה להצטנע, אבל אני יכולה להגיד שיש לך באמת הרבה זכויות ואחריות מאוד גדולה. ובאמת, בדקה אחת שאת יכולה לצלם את עצמך עם איזשהו דבר תורה קליל ולהעלות, ורואים אותך מיליונים, יש איזו השפעה מתאימה, באמת שליחות מיוחדת. ואני רוצה לשאול אותך, יש לך הרי עוד שליחות. בבית, 5 ילדים, נכון? ברוך השם. אותו דבר. ובעצם, איך את בוחרת, איך את מתעדפת, איך את מתזזת בין השליחויות? הרי נגיד שיש לך 5 דקות לשבת עם הבן שלך לשיעור על בית, וב5 דקות האלה פתאום את אומרת, וואי, אולי אני אעלה איזה משהו, אולי אני אגיד משהו. איך את מצליחה לתעדף ולהגיד, עכשיו זאת השליחות החשובה, עכשיו זאת? וואו. קודם כל, נדמה לי שזו שאלה שכולנו שואלות, כי פעם, את יודעת, אני עיתונאית, ואני יושבת פה עם מאות נשים מדהימות שבאו להתוועד, אבל אתם כולם, רגע, בואו, תמחו לעצמכם כפיים רגע, מאות נשים מדהימות שבאו להתוועד, מכל מחווי הארץ, ניגשו אליי פה מגילאים ומגזרים, באמת, בלי עין הרע, ממש מרגש, מרגש להיות פה וזאת זכות, אבל אני ניגשת את השאלה שלך, אני חושבת שהם כולנו עיתונאים, כלומר, זה לא, איך זה נראה ומתמודדת? הוואטסאפ פה והילדים פה, סליחה, ואיך אתן? כלומר, כולנו בסיפור הזה, לכתוב בקבוצת וואטסאפ של הכיתה ולהגיב למשהו בקבוצות וואטסאפ של הגנים, שזה אחת ממכות מצרים, לא יודעת איך שלחו אותנו לגן, בלי קבוצות וואטסאפ של גנים. הסתדרנו, יצאנו נורמליים, באמת, אגב, יושבת פה אימא שלי, פה יצאנו נורמליים, אז זה הרבה בזכותה, תודה אימא. יש פה גם את אימא שלי וגם את הבת שלי, אנחנו ממש שלושה, באנו פה 3 דורות של צימאון, של צמה. אז כל אחת פה, אני רק מחדדת את השאלה שלך לפני שאני אענה, אין פה אחת שלא כל היום בא להעלות את הארוחת ערב שעשיתי לילדים, או באמת לשבת איתם בארוחת ערב. או אפילו, זה לא משנה, אנחנו יצרני תוכן. זה האתגר של הדור המשוגע שלנו. אתה יודע, אדמור הזקן כתב את הניגונים מול, אחר כך יש קומוניזם ויש נאציזם, וכל דור בהתמודדות שלו, והעוני וכל, ההתמודדות, בואו, עבודת השם והוואטסאפ, זאת השאלה של דורנו. מה עושים? אז קודם, אני רק מרחיבה את השאלה. עכשיו, כמובן שאין לי פה תשובה מהשרבול, ככה אני עושה, אבל באמת בעומק, הנה, בזכות אותה טכנולוגיה שאנחנו מדברות נגדה, רגע לפני שעליתי לבמה, שלח לי השליח בקוזמל, שאת תזכירי לי את השם שלו, שליח במקסיקו, קוזמל, נו? קפלין, נכון, קפלין, שלח לי, דודי קפלין, שולח לי וואטסאפ, ראיתי אותו כאן עכשיו בחוץ, אותה טכנולוגיה מזעזעת, גורמת לי גם לשמוע רעיון חסידי מדהים ולהביא אותו עכשיו פה לבמה, זה כל המורכבות הרי של הטוב והרע שם, והוא דיבר רק על המילים הכי הכי בסיסיות של ספר התניא, של אדמו"ר הזקן, מוח שליט על הלב. אנחנו לא נשרוד את האתגר הטכנולוגי אם המוח לא יהיה שליט על הלב, כי הלב זה הלב, האלגוריתם עובד על הלב. טובי המומחים עכשיו יושבים אצל צוקרברג, בטוויטר, בטיק טוק, באפליקציה שעוד לא נבראה, אבל היא תטריף את ילדינו לחלילה עוד 2 שנים, וזה אלגוריתם, הוא ללב, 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 ואנחנו נשיב, השיבות אל לבביך את המוח. אז זה לא תשובה של תעשו 1, 2, 3, אבל בעומק, אני חושבת שמוח שליט על הלב, זה הסלוגן שהייתי שמה בכל מקום בדור הזה, ובעיקר באמת פה, שהצליח להשתלט, הנה, לפני שבוע, הייתה עם הולדת לנתנאל שלנו, ישבנו ויצאנו למסעדה, ותוך כדי שולחים לי סרטון, פונה אליי פרופסור סיריל כהן, יהודי צרפתי, שומר מצוות, שהתארח בטלוויזיה בצרפת, ותוך כדי שמראיינים אותו, שואל אותו, מראיין, למה אתה עם כיפה באולפן? שמעת, ראיתם את הסרטון הזה? וואו, ראיתי, כן. כמה אנשים, סן, תצביעו שנייה, כמה אנשים שמעו על זה? רוב האולם הזה, אוקיי. עכשיו, שולח לי את זה סיריל כהן, אומר, ראיון, תקשיב, ראיון בטלוויזיה הצרפתית, שואלים אותי, למה אני עם כיפה? ואני בדיוק מגיע ההוגה עם הזיקוק לנתנאל. אני אומרת לו, אני בהולדת של הבן שלי, תשמור לי את זה לעוד 2 שעות. אני מרגישה שזה פצצה.
אבל זה בדיוק כאילו, את יודעת, במקרה הזה עמדתי במבחן, גמרנו את היום הולדת, הגעתי הביתה, וברוך השם הסרטון הגיע לציבור גם אחרי היום הולדת. לא תמיד המוח שלי תל הלב, אבל אני חושבת שזה העבודה שלנו. יפה, תודה. טוב, אנחנו נחזור לשליחות שלך, לא תתחמקי. רגע, את יודעת אבל ממה את לא תתחמקי? זה נורא נחמד ששואלים אותי שאלות, העבודה שלי זה הפוך. אני כבר התראיינתי. נכון, מה אני אעשה? אבל בואי, רק תסגרי לי את הסיפור עם הוואפלים. כאילו, מה עשית? וואו, האמת? האמת ששוב, לא למדתי את ההלכה הזאת לפני. לא, אני גם חושבת, מה התראיינת? אז היו לי שלוש אופציות. או לשים את זה מחוץ לדלת, או לתת את זה לעוזרת הגויה, או לשים את זה איפה שהחמץ המחור. ואני לא זוכרת מה עשיתי משלושתם, מרוב. את מרשה לי להמציא איזה סוף, כי אני הולכת לספר את הסיפור הזה, חבל על הזמן. זה היה בגרסה שלך. אוקיי, אני אעצם ידידיה, נחשוב מה המסר הכי טוב, ונודיע לך. אוקיי, תודה. הסיפור כמי שאני אין מסוכרנות, לבוא אליי. אז ככה, באמת, השליחות שלך בתקשורת וכולי, ובעצם את יושבת לפעמים באולפנים, ואת ממש, אני רוצה להגיד לך, ככה בגובה הרעיות, אחת מול כולם, ואת צריכה תמיד להיות, מה זה צריכה? את בוחרת. תמיד להיות נגד הזרם, ובכל זאת להביא את הטוב, ובכל זאת. וכל אחת שיושבת כאן, היא גדלה בסביבה מסוימת. יש לה שכנים אחרים, חברות אחרות, אבל יש לה את האמת שלה, ולא תמיד יש לה את האומץ ללכת איתה עד הסוף. כי נגד הזרם זה קשה, זה קשוח. ואת עושה את זה בגדול, אז תני לנו כמה טיפים, איך עושים את זה? תודה רבה על כל המחמאות המוגזמות. קודם כל יש ביטוי, באמת שהרבי גם היה אומר אותו, הרבה גאון יעקב, ביטחון עצמי. שמעתי את זה מהרב ישראל מאיר לאו, שאמר שהוא מקבל ביטחון עצמי לעלות על במות, ובלי עין הרע, הוא עולה על במות בשם היהדות, כי אברהם הבינו איתו. כלומר, אז גם עכשיו אם הוא לי העורך של המהדורה, ועורך מהדורה הזה, או מגיש מאוד מאוד מפורסם, אברהם אבינו, משה רבנו, צריך שוב, צריך לעבוד על זה, לחזק את זה, זה לא שאני קם בבוקר ומרגישה שאני ומשה רבנו, ושוב, ולא, בואי נגיד שאני צועקת על הילדים בין המטבח לסלון, זה גם חתיכת שליחות, אז גם לא תמיד אברהם אבינו ומשה רבנו איתי, אבל... שם אותו בהולד. כן, זהו בדיוק, לא תמיד, תמיד יותר מהצד של בלעם או של, כן, אבל כולנו מכירות את זה, ובסוף גם השליחות, אני חושבת, היא בספירה הביתית הרבה, יותר לפעמים קשה, כי אני אגיד לך משהו, יש משהו בזה שקוראים אותי, אני באולפן, אז כאילו הכל שקוף, אז אם אני, כאילו ששם, וכאילו וואו, וזה, אני באמת מרגישה שהשליחות בבית היא יותר קשה לי, יותר מורכבת לי, כי כאילו היא הדוסית מערוץ 2, נו מה, אנחנו מצפים, היא תגיד ברוך השם, והיא תגיד זה, יש משהו בשליחות הזאת שהוא במרכאות, אני לא רוצה להגיד קל, אבל הוא פחות מורכב מהשליחות האמיתית שהיא עבודת המידות שלנו והיא הבפנוכו. פעם מישהו אמר לי שבאולפן זה קל, אבל לא לדבר לשון הרע באיפור, בחדר איפור ובחדר הלבשה, שם את גם בשליחות או שאת בשליחות רק שהצלמות נדלקות? זה המבחן האמיתי. זהו, אבל יש, אני אגיד עוד דבר שזה סיפור שממש מנחה את דרכי, כי אולי את מתכוונת שאני כאילו, אני הדוסית, אני הימנית, אני החוזרת בתשובה באולפן, אבל אני לא, יש שם המון ויכוחים, התקשורת רועשת מסביב, יש ויכוחים מאוד נוקבים, ימין שמאל, ימין שמאל. יש לי איזו גישה, זה סיפור מפורסם, אני אקצר אותו, של הרב משה פלר, היה עדיין שלך אגדי ממינסוטה, שכתב פעם לרבי, הוא היה צריך לכתוב מאמר מה זה יהדות, והוא כתב לרבי מאמר, ששלח אותו להגהה, אמר שבין היתר שיהדות זה כמו שאדם מתעלף, אז צריך לבוא ולצעוק את השם שלו, ואז הוא מתעורר ונזכר מי הוא. כלומר, זה תפקידנו, יהדות מעולפת יש בכל העולם, בואו נצעק לאנשים את השם שלהם, שהם יזכרו מהם. הרבי את כל המאמר אישר, הוא רק מחק את המילה to shout, לצעוק, והוא במקום זה כתב to whisper, ללחוש. וזה כל הסיפור. כשאדם, אני לא כל כך צועקת, אני יותר לוחשת. וזה סיפור שכל כך דיבר אליי, כי כולם צועקים. ואני חושבת שגם הסגנון שאתה אומר את הדברים הוא מאוד, מאוד משמעותי, שנזכה ללחוש דברים נכונים, וככה, סיפור שהולך איתי. מקרים דברי אמת. זה תיקון אחד, את כל המאמר הוא אישר לו, רק תיקן את המילה שלי, פעם ראיתי את זה, מחק, to shout, כתב to whisper, יש בזה עומק. מדהים. סיוון, 15 שניות. וואו. איך כל מה שאמרת מקרב את עבודת השם אלייך? וואו. יש משפט, ידידיה לא מרשה לי להגיד אותו, אבל אל תגידו לו, בסדר? רק נשים פה היום. רק נשים, אוקיי, כן, אוקיי. אז אני אגיד אותו, משפט של הרבי שידידיה אומר שזה לא משפט לוורקוליסטית כמוני, הרבי לא התכוון אליי, אבל זה משפט ששאלו פעם את הרבי מה שלומך, והוא אמר, אני תמיד שמח
אבל אני אף פעם לא מרוצה. זה עומק גדול. שמח, לא משנה מה המציאות, אבל תמיד רוצה יותר, לא נח על זרי הדפנה. עכשיו, לידידי אומר, עשוי את כזאת וורקואליסטית, אז עוד, כאילו, ועוד, אתה תמיד שמח, אף פעם לא מרוצה. אז הוא לא מת על זה, אבל אני, יהיה לא יודעת, ברוך השם, אני מקווה ששנינו נהיה תמיד שמחים ואף פעם לא מרוצים, יש בזה, זה מנוע, מנוע פנימי של הלוואי שנראה את המציאות, לא משנה מה, בשמחה, אבל גם תמיד נחתור לי יותר, בעזרת השם. תודה רבה. חני היקרה, איזה כיף, תודה לך. תודה רבה. בהצלחה בהמשך השליחות. תודה רבה.